יפה. וכאשר האדם, בוא תקרא את זה עוד פעם, וכאשר האדם חושב... וכאשר האדם חושב שהמציל משוגע, הרי שהוא בעצם חושב שאני האמיתי שלו, הוא המשוגע. זאת אומרת, כשבן אדם מאשים את המציאות, הוא בעצם מאשים את עצמו. אני יודע שזה קשה לאנשים להבין את זה. כלומר, מה זאת אומרת? זה לא אני, זה המציאות, כן? אז זה כמו הוא מאשים, זה הוא מאשים את עצמו. כי אתה בתוך חלום, אתה מאשים את עצמך. ואת מי שחולם, אתה בעצם מאשים את עצמך. לכן, בכל מקרה, אם יש השם, זה אתה. לא משנה איך סובב את הגלגל, תמיד אתה השם. תסבירי. בגלל שאתה מציאות, אז אתה אשם. לא משנה איך צודם את זה. לא משנה, תגיד, אני אשם או מציאות אשם, בסוף אתה אשם. בעצם אנחנו פתאום צריכים לחבר את החוט ולהבין שזה בעצם אנחנו. כן. זה כאילו, אל תגיד זה המציאות, זה אלוהים, לא, זה אתה, זה אתה. תפסיק להתכחש אליו, תפסיק לדבר עליו בגוף שלישי. מה זה עליו בגוף ראשון? זה אומר שבעצם האני האמיתי שלי, זה אני פה. זה כמו? זה... זה כמו, זה כמו נגיד בן אדם בתוך עסק, בתוך חברה, שהוא עובד שם, וכל הזמן הוא יגיד, זה לא אני, זה החברה שבה אני עובד. מה זאת אומרת, זה לא אני, זה החברה שבה אני עובד? זה אתה, אתה אמור להצטרף את החברה, שאתה אומר אני, אתה מדבר בשם החברה, אתה לא אומר, זה לא אני, זה הם. מי זה הם? זה אתה. אותו דבר, תפסיק לדבר על המציאות כאילו זה מישהו זר. זה לא אני, זה המציאות, זה מציאות, זה אלוהים, זה הטבע. מה זאת אומרת? זה אתה, תפסיק כל הזמן לזרוק את החוט על מישהו אחר. כי בן אדם אומר, מה זאת אומרת אני? עכשיו נגיד שהיה צונאמי, מה זאת אומרת אני עשיתי את זה? זה מישהו אחר עשה. אבל זה אתה עשית. זה אני שלך עשה את זה. זה כאילו זה כמו שהייתי אומר לך, נגיד, הילדה שלך אחראית לצונאמי, נכון שהיא מרגישה אחריות? כן. אז אני אומר לך שאת אחראית. מבינה מה אני אומר? את, אם הייתי אומר לך, תוך כדי שישנת, ביד שמאל לחצת על הכפתור שהשמיד את העולם. היית מרגישה אחריות רצינית, נכון? אבל זה בדיוק מה שקורה. שתוך כדי שישנת, את משמידה את העולם. כי את כאלוהים עושה את הכל. אוקיי, וכאשר האדם חושב, תקרא.